יש פה מכתב מהרב הקודם, זה לא מפורסם, לא יודע למה. תמימים, דאי, היום הזה נהיה ישראל לאום לא יסבורך. היום זה נהיה ישראל לאום. מה יעד יתר כיסלב, לא נהיה ישראל לאום. ויעבד עבדוסו אמונו ביום הגודלוי והקודש הזה. יהיה לששון הלכסידס. וקבולס אור מחר שומיים. זה גם כאן נקודה שלא כך מדגיש אם זה מספיק. כמו לששון ה... זה עניין של קבול ישראל, שם כולם מדברים על זה, זה כל הממור, ראשון זה קבול ישראל. גם ראשון הזה, קבול ישראל, קבול ישראל, קבול ישראל, קבול ישראל, ראשון. רק מה, פה זה לחסידס, שמחה, זה ראשון אחר, אבל זה גם כאן קבול ישראל. דאי, כי מוכר חג להשם ולישראל יעקב. חג להשם, גם הקדוש ברוך הוא שמח, חג להשם ולישראל יעקב. כומר ישמח הוואי במייסון וישמח זו ליויסון שניהם שמחים, הקדוש ברוך הוא שמח. בקיצר, עכשיו בשמיים יש שם ריקודים כאלה, וואה, משהו הולך שם. כל פעם אמר לי שמה לי רוקד, אבל שם טוב, אמר לי, אל תראה והקדוש ברוך הוא באמצע שם. הוא עושה לו, הקדוש ברוך הוא לעשה מוכל לצדיקים, אז לא עושה לו, זה יהיה פה למטה, בינתיים זה למעלה שם, אבל יש שם שמחה למעלה. ישמח הוואי במייסו. בסוף המכתב כתוב ככה, קיבלי עליכם כל אחד לפי ערכוי ללמוד בכל יום תוירס השם תמימו בשיב הסנופש. הזקיינים והצעירים וגם הנאורים, עבדי השם.